לכתוב שיר על ילדה חרדית שירדה מהדרך. אוקיי, זה הולך ככה. היא סך הכל ילדה קטנה, הראש שלה הפוך. כשהשקר הוא המלך, האמת צריכה חינוך. מתחת לאיפור יש את הסיפור שלה. היא לא ירדה מהדרך, היא רק בחרה בדרך משלה. היא פותחת את הארון ורואה שמה תלבושת, כפתורים וצווארון, בשבילה זה כבר תחפושת. בין כל השאלות עם איזה 1000 נפילות, התפילות בשבילה היו תחמושת. שירים חילוניים היו תחבושת, דמיונות נתנו לה פייט. מכירה כמה ילדות רחוב, פיג'מות ווינסטון לייט. היא לומדת מושגים, חולצות מאוד כמה סוגים. בשבתות ובחגים עם חברות מחוץ לבית. היא מרימה את החצאית שלה קצת מעל הברך. הם קוראים לה חרדית, טוביות כזאת בערך. כל הדרך היא מחפשת את החתיך של השכונה. הוא עושה לה מבטים, מוכר מילים שהיא קונה. ההרגשה איתו שונה, אבל ההורים שלה לא מרשים. איתו בטלפון שעות, היא מתחבאת, הם לוחשים. עוד שעה הם נפגשים באיזה מקום שהוא הציע. באוזניות השיר שהוא הקדיש, תשמעי אותו, אני כבר מגיע.